טיפלתי בבחור עם בעיות רגשיות מאוד חזקות. הוא בחור שבעצם גדל במשפחה מאמצת, אז יש לו רקע גם מאוד קשה. הוא בא אליי שהוא רוצה טיפול בחרדות. בסופו של דבר, אחרי 4 טיפולים הגענו אליו, הבן אדם נרגע נפשית, הצליח איכשהו לעלות באמת בחיי היומיום שלו בלי כל החרדה שהוא חש סביב זה. והרבה פעמים הוא בא ואומר לי, וואו, את פשוט הצלת אותי. הצלחנו בגדול איתו.